בעזרת השם, נראה היום קצת מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת שלח לך. העניין של המרגלים הוא עניין מאוד מאוד יסודי ועמוק. אנחנו יכולים לראות את זה, את העניין של המרגלים, במה שזה השפיע, התוצאה של זה. ולמעשה זה אפילו יותר מחטא העגל פעל פעולה. כי עם ישראל, זה היה בכף באייר, בשנה השנייה שהם יצאו ממצרים, ואז זה, כל המהלך מובא בפרשת דברים, משה רבנו מזכיר, הרי את פרשת דברים, בכלל חומש דברים, בפרט פרשת דברים, משה רבנו מזכיר לעם ישראל כל מה שהיה כל ה-40 שנה במדבר. ואז הוא אומר, שהוא מזכיר, השם אלוקנו דיבר אלינו בחורב, לאמור רב לכם שבת בער הזה. זה היה, הציווי הזה, לנסוע מהר, זה הכוונה מהר סיני, וזה היה שנה וחודש שיצאו ממצרים. זאת אומרת, יצאו כידוע בניסן, כל השנה, עד שכשהגיעו להר סיני, אז כל השנה עד אייר, עד אייר, שנה שנייה, ליציאת מצרים היו למרגלות הר סיני, ואז הקדוש ברוך הוא אמר להם, רב לכם שבת בהר הזה, אנחנו נוסעים מפה. ואז הקדוש ברוך הוא מצווה על עם ישראל, פנו עשו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה, בהר ובשפלה. ראה אנוכי נתתי לפניכם את הארץ, בואו רשו את הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם. למעשה, זה היה בכף אייר בשנה השנייה שיצאו ממצרים, ואז הוא אמר להם, סעו, ובואו אל הר האמורי ואל כל שכניו. אילו לא היה עניין של המרגלים, מה היה קורה בעצם? מה הייתה התוכנית שהייתה להיות? תוך 3 ימים להיכנס לארץ ישראל, ולמעשה, ותכף גם נביא לזה ראיה, היה כבר הגאולה והתיקון השלם של העולם. זה היה, עם ישראל היה 3 ימים מהגאולה ומהתיקון השלם באותו זמן. עכשיו, איפה אנחנו מוצאים רמז לדבר, או סימן לדבר שזה כבר העניין של הגאולה? חז"ל אומרים את זה במפורש, אבל בפסוקים כתוב, בוא אל הר האמורי ואל כל שכניו. רש"י פה כותב, מי זה שכניו? מה זאת אומרת הר האמורי ושכניו? מי זה שכניו של הר האמורי? הר האמורי זה בפשטות ארץ ישראל. ואז פה אנחנו רואים שהוא אמר לאלה, הוא ציווה לעם ישראל לבוא אל ארץ ישראל וגם אל השכנים של ארץ ישראל. לאיזה שכנים? לאיפה היינו אמורים בעצם להגיע? אז רש"י כותב, כל שכניו, רש"י אומר, עמון מואב והר סעיר. הר סעיר זה אדום. עמון מואב ואדום. זאת אומרת, הציווי עכשיו בכף באייר היה בעצם להגיע לארץ ישראל, כמו שאמרנו, תוך 3 ימים, וגם לא רק בארץ ישראל, גם עמון מואב ואדום. הקושיה ששואלים, המפרשים שואלים פה שאלה, אנחנו רואים שיש פה ציווי מפורש לעלות לארץ ישראל וגם לעמון מואב ואדום. בהמשך הפרשה, בפרשה הזאת, זה פרשת דברים, בהמשך הפרשה, מה כתוב? אל אדום, לא תקרב, לא תתגר במלחמה. לא באדום, לא במואב ולא בעמון. עד מתי? עד מדרך כף רגל. כתוב רש"י מביא, זה מדרש. מה זה מדרך כף רגל? עד שיתקיים הפסוק, ביום ההוא יעמדו רגליו על הר הזיתים. זאת אומרת שלמעשה, בתחילת הפרשה אנחנו רואים שיש ציווי מפורש ללכת לארץ ישראל ולעמון מואב ואדום. ואילו בהמשך הפרשה יש איסור. איסור חמור, לא תתגר בהם למלחמה, לא תקרב אליהם, עד מתי? עד שיבוא המשיח. זאת אומרת, מה קרה בשינוי הזה? הרי לכאורה פה יש ציווי מפורש, לעלות על עמון מואב ואדום. מה ההבדל? לפני חטא המרגלים ואחרי חטא המרגלים. לפני חטא המרגלים, באמת היה ציווי לנסוע לארץ ישראל, ללכת לארץ ישראל, וגם לעמון מואב ואדום. הוא אמר להם את זה בחורב? הר חורב. כן, הר חורב זה סיני. זה יראה וגבורה. בסדר. יישר כוח, אבל זה לא, בעזרת השם, בסוף יש חידושים, נשארים לאינסוף חידושים, בעזרת השם. אבל עכשיו, זה הר חורב, זה נכון מה שאתה אומר, זה באמת נכון. אבל בפשטות, זו שאלה גדולה. אז אנחנו רואים שבעצם הציווי על עמון מואב ואדום השתנה מ3 ימים מקבלים את כל עמון מואב ואדום, זה נדחה למתי? עד שיבוא משיח צדקנו.
מאז ועד היום זה בערך 3,300 שנה. עוד לא קיבלנו את המון מואבי אדום. עכשיו, למעשה, מה זה המון מואבי אדום? זה הארצות היום, נכון להיום. איפה זה המון מואבי אדום? היום זה מדינת ירדן. זה עבר הירדן. המון זה אזור רבת המון, לכן גם זה נקרא רבת המון. כל האזור מזרחית לים המלח, כל הערים שרואים שם, מי שזוכר את הדרך, זה מואב, ואדום זה כשנוסעים בכביש הערבה, כשנוסעים בכביש הערבה, מצומת הערבה, נוסעים דרום על אילת, אז אם אנחנו נוסעים לכיוון דרום, אז יש מצד שמאל ערים. הרבה פעמים מי שיתבונן קצת, יראה שזה גוון אדום, הערים האלה. זה הרי אדום, וזה הייתה ממלכת אדום שם, האזור הזה. אז כל זה בעצם מיועד לנו. מיועד לנו, אבל מה הקדוש, אחרי חטא המרגלים, מה קרה? אל תתגר במלחמה, אסור. כי לא ייתן לך מארצם עד מדרך כף רגל, ורש"י כותב את זה בהמשך הפרשה בדברים, אומר שהוא מביא את הפירוש של, הוא מביא את המדרש, עד מדרך כף רגל, עד שיבוא משיח צדקנו. זאת אומרת, זה נדחה באלפי שנים. וכל זה בעצם בגלל חטא המרגלים. בנוסף לזה, עמון מואב ואדום, שזה נקרא בהתחלה שכניו, זה למעשה מה שכתוב בהרבה מקומות בחז"ל, מה שנקרא גבולות ההבטחה. גבולות ההבטחה, יש, הגבולות של ארץ ישראל מחולקים לשניים. יש את הגבולות שהקדוש ברוך הוא ציווה על יהושע בן נון, שזה שבע עמים שישבו פה בארץ, וזה כן יש לנו ציווי לכבוש ולהתנחל, ואת השלושה עמים, שזה עמון, מואב ואדום, זה נמצא בהבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח. למה זה נקרא גבולות ההבטחה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח את השלוש גבולות האלה, את השלושה עמים האלה, לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. אז כל זה השתנה. אז נשים לב איזה שינוי גדול עשה חטא המרגלים, שעיכב את הגאולה, מנע ממשה רבנו להיכנס לארץ ישראל, וזה נדחה באלפי שנים. וכל זה למעשה בגלל חטא המרגלים. אמרנו את זה כהקדמה לעניין של חטא המרגלים, לראות כמה הוא מהותי ושורשי העניין של חטא המרגלים, כי בוודאי אם הוא גרם כזה תיקון, כזה שינוי בכל ההנהגה, בוודאי שזה דבר מאוד מהותי. לגבי העניין של עמון מואב ואדום, זה חז"ל אומרים, זה כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא, ויש על זה אריכות, בפרט בכתבי רבנו ארי, מה ההבדל בין גבולות ההבטחה, שזה בברית בין הבתרים, לגבולות של יהושע בן נון? אנחנו רואים, בגבולות יהושע בן נון זה שבע עמים, הכנעני, החיווי, החיתי, האמורי, הפריזי, היבוסי והגרגשי. ואילו לאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא הבטיח את השבע עמים האלה, אבל יש עוד שלושה עמים בברית בין המתרים. הקיני, כניזי וקדמוני. עכשיו, מי זה הקיני, כניזי וקדמוני? אנחנו לא יודעים מי זה. אנחנו לא מכירים את העמים האלה. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, הקיני עמון, הכניזי מואב, הקדמוני אדום. אז למעשה זה עמון מואב ואדום. ורבנו ארי כותב, ששורש התומה והקליפה של שלושת העמים האלה הוא כל כך גבוה שבגלל חטא המרגלים רק משיח יוכל לברר אותם. לכן אסור לנו להילחם איתם עד שיבוא משיח, כי אנחנו לא יכולים לברר את השורש שלהם. צריך לדעת מפה איזה יסוד מאוד גדול, אנחנו לא נלחמים, לא מנצחים אומה או נלחמים באומה בטנקים. הטנקים זה הגילוי האחרון של המלחמה, זאת אומרת יש השתלשלות שלמה של מלחמה, ועד שזה בא לידי ביטוי, היום טנקים זה כבר לא כל כך זה, אנחנו קצת מיושנים, אז דיברנו על טנקים, זה טילים, אטומים וכן הלאה. אז אני יודעת שכל זה בעצם ההשתלשלות התחתונה והנמוכה ביותר של המלחמה באמת, כי המלחמה היא רוחנית. לכל אומה יש כוח תומה, כאשר אנחנו מתגברים על הכוח תומה, אז והוא שייך לארץ ישראל, אנחנו מיד מקבלים את מיד זה שלנו. זה באמת לא, אפשר ללכת גם לטייל שם. אם אנחנו מנצחים את התומה שקשורה לאותו מקום, אנחנו יכולים כאלה בטיול ללכת. אפשר ללכת, זה לקחת מניין אברכים, ללכת להגיד שם התיקון הכללי, ופתאום זה שלנו. אבל בגלל שהמדינה הוקמה כפי שהיא הוקמה, אז שולחים חיילים וכן הלאה. אבל המלחמה האמיתית זה מלחמה רוחנית, על כל מקום ומקום. לעומת זה, אם חלילה אותו שורש של תומה מתגבר עלינו, גם ייקחו את זה מאיתנו. לדוגמה, איפה ראינו את זה
שנים האחרונות, עשרות שנים האחרונות, גוש קטיף. גוש קטיף היה שם איזה כוח רוחני שהיה צריך לברר אותו. ברגע שלא ביררו אותו, רואים בלי מלחמה. פתאום קם אדם בבוקר, לא יודע אם הוא יהודי, אבל קם אדם בבוקר, והחליט שמחזירים להם את גוש קטיף. זהו, הכל העולם מבין, מה אתה רוצה? למה אתה מחזיר להם את גוש קטיף? לא, הוא נלחם בכל הכוח להחזיר להם את גוש קטיף. למה? כי בשורש הפסדנו, או התגברה התאומה של אותו אזור, אז אנחנו מפסידים את האזור הזה. ככה זה, ככה זה, זה השור של הדבר. לכן... ברוך אתה אדוני אלוהים, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שיעור מוחלט שלו, כן, כל הנושאים של הזה, של... בעזרת זה לא, אחר כך אנחנו דנים פוליטית בכל הנושאים האלה, זה לא... אז המון מואב ואדום, שזה קיניק נזיב וקדמוני, הם כל כך גבוהים מצד התאומה, שרק משיח יכול לברר אותם. זה גם נושא שלם בפני עצמו, אבל זה מה שלמעשה אנחנו רואים מחטא המרגלים. עכשיו, אם נתבונן קצת בכל העניין של חטא המרגלים, שזה בפרשה שלנו, שלח לך, רואה יש פה כמה קושיות ותמיות עצומות בדבר הזה. נזכור מתי היה חטא המרגלים. אמרנו, בכף בייר, עם ישראל התחיל לנוע לכיוון ארץ ישראל. מכיוון שביקשו את המרגלים, אז היה עיכוב בכניסה לארץ ישראל, ואז מתי הם יצאו המרגלים לרגל? 40 יום. אז מתי זה היה? מתי הם יצאו? זה היה בקף ת' סיוון. היום האחרון של חודש סיוון. אנחנו היום בי"ז, י"ח כבר? עכשיו י"ח. י"ח, נכון? זאת אומרת, עוד 11 יום, זה לפני 3,300 שנה, המרגלים יצאו לדרכם. כידוע חזרו בח' באב אחר הצהריים. ואז באותו לילה כולם בחו, אז אמרה, הקדוש ברוך הוא אמר, אז תפקו, בסדר, אתם רוצים לבכות, אז תפקו לדורות. וזה תשעה באב. השורש של תשעה באב, זה גם אנחנו רואים עד כמה זה חמור, שזה למעשה גרם לחורבן שתי בתי המקדש, גירוש ספרד, ועוד אסונות שהיו בעם ישראל, זה הכל בגלל, הכל משורש התאריך הזה, של הבחייה לחינם, שהייתה בעקבות חטא המרגלים. אבל אם נתבונן קצת, כל העניין של חטא המרגלים, דבר ראשון, כל ה-12 מרגלים, התורה מעידה לנו בהתחלה, בתחילת הפרשה, ראשי בני ישראל המה. זאת אומרת, היו אנשים גדולים. לדייק, הם לא היו נשיאי השבטים. כי הרבה פעמים הם מביאים שהם היו נשיאי, הם לא היו נשיאי השבטים, אבל הם היו מראשי עם ישראל. ולפחות שתיים שאנחנו מכירים, אנחנו רואים כמה הם היו גדולים. יהושע בן נון משבט אפרים, כלב בן יפונה משבט יהודה. הקדוש ברוך הוא בחר למעשה מגדולי עם ישראל. עכשיו כל זה היה שנה ושנה, אם נדייק, אז כף ת' בסיוון הם יצאו, ז' בסיוון שנה לפני זה, שנה ושלושה שבועות קיבלו את התורה. זאת אומרת, עם ישראל בעצם בהנהגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. שהיה כל העניין של חטא המרגלים. אם נסתכל על כל השנתיים האחרונות, שנתיים לפני זה התחילו המכות במצרים. ראו 10 מכות, קריאת ים סוף, מלחמת עמלק, מתן תורה, הקמת המשכן. כל זה הם ראו, והם מגדולי עם ישראל, והם יצאו לרגל. כשהם חוזרים, יש פה דברים, הם אומרים דברים מאוד לא מובנים. אתם יצאתם, אתם רואים כאלה דברים גבוהים, מה הם אומרים? באנו אל הארץ, זבת חלב ודבש. אפס, כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי ענק ראינו שם. והם מתחילים לתאר את איזה צבא, איזה סיירות, איזה קומנדו יש שם לעמים, ואנחנו מפחדים, הם אומרים. באסקלב, היה אסקלב את העם, ואמר, אלו נעלה וירשנו אותה. האנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. זה כבר תמיה. הדבר הזה, זה קשה. וכי, אתם סברתם שמדובר פה בעצם בכוח של צבאות? איזה בדיוק יחידה צבאית פעלה את ה-10 מכות במצרים? מי קרא את ים סוף? אתם קראתם את ים סוף? אתם הייתם במתן תורה, ראיתם, אתם שמעתם וראיתם, כל העם רואים את הקולות, כל העם היו נביאים.
אז מה בעצם אתם באים ואומרים כאפס, כאז העם היושב במבצרים? יש להם ערים בצורות, וכי עלה על דעתכם בכלל שאתם כובשים את הארץ במלחמה? מה הם סברו שפתאום הם כל כך נבלו? אבל עוד יותר קשה, עוד יותר קשה, אני רואה שכתוב, לא נוכל לעלות אל העם. למה? הם אומרים, למה? כי חזק הוא ממנו. אז קודם כל, בפשט, הם אומרים, הוא חזק יותר מאיתנו. העמים שיושבים הם יותר חזקים מאיתנו. ומה המצרים היו? מה אתם, היה לכם צבא במצרים, בעמלק? איך נלחמתם? זה היה בדרך הטבע. אבל מה שיותר מחדד פה ומחריב את הקושייה, זה מה שכתוב בגמרא במסכת סוטה, בדף למד ה'. הגמרא אומרת, כי חזק הוא ממנו, על מי הם התכוונו? חזק הוא ממנו. העם היושב בארץ כנען יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. והגמרא אומרת, משל, למה הדבר דומה? שהם אמרו, אפילו בעל הבית יכניס את כליו לשם, לארץ ישראל, לא יוכל להוציא אותם משם. זאת אומרת, גם הקדוש ברוך הוא ישים שם את הכלים שלו, לא יוכל להוציא אותם משם. זה כבר נראה בכלל לא בעיה רוחנית. כבר נראה בעיה אולי... אולי מה קרה להם משהו בארץ? איך הם יכולים לטעון כזאת טענה? מילא, דורות שלא ראו עין בעין את הקדוש ברוך הוא, לא ראו נבואה, לא ראו כאלה גילויים, את יכולים לטעות כל מיני טעויות. אבל אתם לפני שנה קיבלתם את התורה. הרי אתם שמעתם אנוכי השם אלוקיכם, לא יהיה לכם אלוהים אחר על פניי, ופרחה נשמתכם מרוב הקדושה שירדה בעולם. אז איך אתם אומרים עכשיו, שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יוכל להוציא את הכלים שלו מארץ כנען שלה, שזה ארץ ישראל? איך הם טוענים כאלה טענות? ויוציאו דיבת הארץ, וכל העם, ומה עם ישראל שומע אותם? עכשיו צריך להחליט, מקבלים את הדברים שלהם או לא מקבלים את הדברים שלהם? אז מה כתוב שזה? הם ממשיכים, ארץ אוכלת יושביה, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים וכולי. כשעם ישראל שומע את זה, ותישא כל העדה, ויתנו את כולם, ויפקו העם בלילה ההוא. בלילה ההוא, זה כמו שאמרנו קודם, זה היה בליל תשעה באב. לכן אנחנו עושים קינות. שורש החורבן, זה בעצם מתחיל מפה, ויפקו כל העם, ויפקו העם בלילה ההוא. אז זה, כל הדברים האלה, אמרנו את הקושיות האלה, כדי להבין שבוודאי זה לא הפשט, זה לא הפירוש של הדברים. כי זה לא יכול להיות הפירוש של הדברים. לא יכול להיות שהם יגידו כזה דיבור, הקדוש ברוך הוא לא יכול להוציא את הכלים שלו. מי ימנע ממנו להוציא את הכלים שלו? העמים שיושבים שם, בני אדם, אתם חשבתם, זאת אומרת, יש לכם סברה שבני אדם יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא? זה הרי אין שטות והבל יותר גדולה מזאת. וזה, כמו שאמרנו, ראשי בני ישראל שראו שנתיים את הניסים הכי מופלאים שהם מבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו. כל סדר יציאת מצרים. אז ודאי, השאלות שאמרנו זה רק לחדד מה שזה, בוודאי לא זה הפירוש של הדברים, אלא ודאי שיש פה, מסתתרים פה בעצם דברים מאוד מאוד עמוקים. הרבה מפרשים כותבים ודנים בזה, בפרט מה שאנחנו אומרים בשם אחידה, אחידה בכמה מקומות הוא כותב על כל העניין הזה, אור החיים הקדוש גם כותב, קצת יותר בקצרה, אבל גם כותב את הנקודות האלה, רבי נוערי ועוד ספרים. ומכאן זה כבר נפתח להרבה מפרשים. האחידה מסביר שבוודאי שכל העניין שלהם וכל העניין שלה לרגל, זה היה מסיבה אחרת לגמרי, מסיבה רוחנית ולא מסיבה גשמית. הם לא הלכו לרגל אחרי זה. הם לא שלחו עכשיו אנשי מוסד לאיראן לראות כמה פצצות אטום יש להם. ודאי שזה לא זה הנקודה שלהם הייתה. אלא הם רצו לדעת איזה עבודה רוחנית מחכה לנו שניכנס לארץ ישראל. הם ידעו שארץ ישראל זה מקום אחר לגמרי, והמקום גורם לעבודה רוחנית, והם רצו לדעת להכין את עצמם, שזה היה הפנימיות של העניין של המרגלים, להכין את עצמם, לדעת לקראת מה אנחנו הולכים, איזה בירור אנחנו הולכים לברר בארץ ישראל. הרב מקומרנה כותב בספר היכל הברכה, שברגע שהם נכנסו לארץ ישראל, אומר, באותו רגע, נזכור, שנתיים אחרונות, בפרט מיציאת מצרים ומתן תורה, עם ישראל היה בבחינת מלאכים, אוכלים מן,
שום עבודה, שום אחריות, אין כלום. כל יום שומעים שיעור בסיפור המעשיות, ליקוטי מאורן, ממשה רבנו, יש רבי יותר גדול ממנו בעולם, ממשה רבנו. כל החסידות, כל הקבלה, הם שומעים, לומדים תורה, תחת ענני הכבוד, הם היו במציאות רוחנית מאוד מאוד גבוהה, ברגע שהם יצאו ממצרים. רבנו ארי כותב שזו הנהגה אחרת לגמרי ומעולם לא הייתה. רק כשיבוא משיח תחזור יותר גדול, אבל תחזור ההנהגה הזאת. זה נקרא, בלשון המקובלים זה נקרא דור לאה. ככה זה נקרא. אנחנו, הדורות שלנו זה נקרא בחינת רחל, וזה בחינת לאה. זה מציאות רוחנית מאוד מאוד גבוהה. אומר הרבי מקומרנה, הם ידעו שהולך לעבור עליהם בירורים רוחניים מאוד מאוד לא פשוטים ברגע שנכנסים לארץ ישראל. וזה הסיבה שהם רצו לדעת, שבוא נראה אם אנחנו צריכים להתמודד כשאנחנו נכנסים לארץ. אומר הרבי מקומרנה דבר נורא. ברגע שהם עברו את הגבול, רק הם עברו את הגבול, נכנסו לתוך תחום של ארץ ישראל, כל המוחים הסתלקו מהם. הכל הסתלק מהם. הם הבינו שהם הולכים פה לעבור ירידות רוחניות, התמודדויות רוחניות כאלה, והתעורר אצלם השאלה, האם אנחנו מוכנים כבר, עם ישראל, מוכן כבר להיכנס לכאלה התמודדויות רוחניות? רק עכשיו יצאנו ממצרים. אנחנו שנה, אנחנו נולדנו במצרים, ספגנו את התרבות המצרית, את כל הכוח של ה... מה היה במצרים? אפליקציות שהיום עוד לא ירדו לעולם. עומדים להוריד את זה, רוצים להוריד את זה, בינה מלכותית וכן הלאה, שביבים, טכנולוגיה, זה הכל במצרים היה את הכל, אבל הרבה יותר משופר ממה שהיום. אז הם באו כשהם יחסו לארץ ישראל, התחילו להרגיש מה הולך להיות בארץ ישראל. הם אמרו, אנחנו לא נוכל לעמוד בקשיים הרוחניים שנמצאים פה. עכשיו קצת להעמיק קצת את מה היה בעצם השאלה שלהם ומה ההתלבטות שלהם הייתה. ידוע, זה אחידה או החיים, רבנו ארי ועוד כותבים את זה, ידוע שלכל מקום בעולם יש ניצוצות קדושה שנפלו במה שרבנו ארי לימד אותנו וגילה לנו, שנקרא דבר שנקרא סוד שבירת הכלים. בכלליות גדולה מאוד, שבירת הכלים הייתה לפני בריאת העולם. רבנו ארי כותב, העולם, הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם בכף א' באלול, ושבירת הכלים הייתה מי"ז באלול עד כף ד' באלול, בשבוע שלפני בריאת העולם. ואז למעשה, מה זה אומר לנו בפשטות? שכל העולם התפזרו בו ניצוצות של קדושה, ועל כל ניצוץ קדושה מעטפת. מעטפת, מעטפת זה נקרא הקליפה, או במילים אחרות, דמיונות העולם הזה. זאת אומרת, כשאדם פוגש את הניצוץ קדושה, קודם כל הוא פוגש דמיונות של העולם הזה. עכשיו צריך לברר את זה. צריך להתחיל לברר את המקומות האלה. ולמעשה, כדור הארץ מחולק, כל העולם מחולק, לפי אזורים של ניצוצות קדושה שנפלו שם. ואיפה שיש יותר ניצוצות קדושה, שם יותר קשה לברר את זה. ויותר קשה, למה? כי איפה שיש ניצוצות גבוהים, אז הקליפה, האחוזה, היא יותר קשה לבירור. זה אחד העניינים של העקבת הדמשיכה. בעקביים, זה כדור הארץ כדמות האדם. יש מקומות בכדור הארץ שנקראים כנגד העקביים. יש כאלה, זה הגמרא גם אומרת בסנדרין, בספרי המקובלים זה כתוב הרבה היסודות האלה. אז המקום של העקביים, נפלו שם ניצוצות מאוד מאוד גבוהים, אבל כנגד זה גם קליפה מאוד קשה. ושום דור לא היה יכול לברר את זה, רק הדורות האחרונים יכולים לברר את זה. אחד המקומות הכי קשים בסוד העקביים זה יבשת אמריקה. לכן אמריקה, אם אנחנו נסתכל, אין היסטוריה באמריקה. זה רק 200-300 שנה. גילו אותה קצת לפני, עד שהתחילו להתיישב. לכאורה, פתאום מרכז העולם עבר ליבשת אמריקה. ועד אז, אין שום סיפור היסטורי מאמריקה. אין אמריקה. בכל ההיסטוריה. כל ההיסטוריה של עם ישראל ודאי. אבל גם של האומות, כל הממלכות, הכל, אנחנו רואים יוון, רומי, פרס, מצרים, בבל, אבל שימו לב, זה הכל מסתובב בעצם סביב ארץ ישראל. הסיבה הייתה שבירור הדורות האלה, לברר את הניצוצות, היה רק באזורים האלה. של הגאון כותב, בעיקר אסיה,
אפריקה ואירופה. לכן אין צורך לגלות את יבשת אמריקה. היא מחכה. שמו שם כמה אינדיאנים שהם ממוצע בין הבעל חי לאדם, אז שמו אותם שם שיחזיקו את המקומות האלה. אבל לא, לא, לא משהו מעבר לזה, התפקיד שלהם. האמת שאם אנחנו מסתכלים בספרי היסטוריה, מחפשים איזה מידע על יבשת אמריקה לפני הגילוי שלה, וגילו אותה, אני אספר לכם חידוש. המקור היחידי שיש היסטוריה של אמריקה קצת, זה בספרים שלנו דווקא, דווקא בספרי הקודש. שכמו שהזכרנו בעבר, שכתוב, אנחנו מצאנו 5 מקומות שכתוב ששלמה המלך היה ביבשת אמריקה, בספרים שלנו. אז גם שאלה, בשמה הוא נסע לשם? זה סברה, לא ראינו את זה כתוב, אבל כנראה שהוא כבר התחיל להכין את זה. הוא כבר התחיל להכין את כל הדרך של של העקבת די משיכה. מה עם ישראל ביקש מרגלים? הם רצו לדעת את מהות הניצוצות הקדושה שהם צריכים לברר בארץ ישראל. כיוון שארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, ממילא פה יש את הקדושה הכי גבוהה. אז אם יש פה את הקדושה הכי גבוהה, בוודאי שיש פה גם את המלחמה הרוחנית הכי קשה לעשות בארץ ישראל. והם אמרו, אנחנו מעולם לא היינו בארץ, נולדנו במצרים, גדלנו במצרים, מה אנחנו יודעים? לפני שנה יצאנו במצרים, אנחנו לא יודעים שום דבר. הם פחדו מהמלחמה הרוחנית שעתידה להיות בארץ ישראל. זה טענה אחת הייתה. טענה אחת, כשהם נכנסו לארץ, הם ראו שיש פה ניצוצות הכי גבוהים שצריכים לתקן, וזה נרמז, גם בנו וראינו ארץ זבת חלב ודבש, זבת חלב ודבש. רבנו הארי מסביר שבפנימיות זה מרמז על הניצוצות הקדושה שיש באותו מקום, אבל אמרו אפס כי אז העם יושב במבצרים, המבצרים זה הקליפות שיושבים על הדברים האלה, אין בכוחותינו לברר אותם. ואז הם טענו, בספרי המקובלים כתוב שהניצוצות, יש כמה לשונות שהמקובלים משתמשים לגבי מושג הניצוצות. אחד מהם, זה נקרא בסוד שבירת הכלים, שהכלים נשברו. וזה מה שבעצם הגמרא במסכת סוטה אומרת, הם אמרו, גם בעל הבית לא יכול להוציא את הכלים שלו, כוונה שמתכוונו על הקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא כרגע לא יכול לברר את הניצוצות שיש בארץ ישראל. עכשיו, להבין טעם, וכי, מה, הוא לא כל יכול? מה חשבתם שהוא לא כל יכול? היווצר ממנו דבר מהקדוש ברוך הוא. אלא הם ידעו שיש סדר לבירור הניצוצות. ומה שהם התכוונו, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול לברר את זה, כוונה לפי הסדר שהקדוש ברוך הוא קבע בבריאה, לפי הסדר שהוא קבע, עוד לא הגיע הזמן לברר את הניצוצות, והוא לא משנה את הסדרים שלו, לכן גם הוא לא יכול לעשות את זה. לא מצד היכולת שהוא אין סוף והוא כל יכול. מזה הם ודאי שהם ידעו שהוא כל יכול, הם לא היו טיפשים. אלא הם אמרו, מכיוון שהוא קבע סדר של תיקון, של בירור, והם ידעו סדרים של תיקון ובירור, הם אמרו, עוד לא הגיע הזמן, שכבכון, בגלל הסדרים שהוא רוצה, הוא גם לא יעזור לנו בזה. לכן זה משימה בלתי אפשרית להיכנס לארץ ישראל. זה היה יסוד אחד. יסוד נוסף, אומר החידה, שאתה להם כל זה התבסס על, על, על טענה חזקה מאוד, שהם טענו, שכל זה מתבסס על נבואה. איזה נבואה? של אברהם אבינו, בברית בין הפטרים. כי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו בברית בין הפטרים, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ עליהם, ועבדום ועינום 400 שנה. זאת אומרת, הם ידעו שהייתה נבואה, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, שעם ישראל, כדי להצטרף, והם ידעו גם ממה, מחיטי דור ההפלגה ודור המבול וכן הלאה, הם ידעו את כל הדברים האלה, הם ידעו שלתקן את זה צריך 400 שנה של גלות כדי לתקן את זה. ואז הם אמרו, כמה שנים היינו במצרים? 210 שנה היינו במצרים. אם כך, חסר לנו עוד 190 שנה של הכנה ושל תיקון כדי להיכנס לארץ. אז זה היה, זה ביסס להם בעצם, כמו שאומר הרבי מקומרנה, בהיכל הברכה, שהם ראו איזה עבודה רוחנית קשה הולכת להיות, אז הם באו והם אמרו, גם אנחנו מבינים למה אנחנו לא יכולים. יש לנו גם, בעצם אנחנו מתבססים על נבואה, עוד לא עבר 400 שנה, לכן אנחנו לא יכולים להיכנס לארץ ישראל.
הטענות שלהם מאוד חזקות, זה לא היו טענות פשוטות. על פי זה באמת המרגלים טענו, שהם באו, הם טענו טענות מאוד חזקות למשה רבנו. אז אם כך, אם הטענות שלהם כל כך חזקות, מה הטענה והקפדה עליהם בעצם? אז למה אמרנו שכל החטא שלהם בעצם עיכב את כל הגאולה וכל מה שאמרנו בהתחלה? אם כך, למה הטענה כל כך חזקה? לכאורה, הם צודקים. הם צודקים בטענה שלהם. אז איפה בעצם ההקפדה? איפה בעצם, באיזה נקודה הם נכשלו המרגלים בכל המהלך הזה? כי ודאי שהם עשו פה, אנחנו רואים אבון חמור, לא סתם קוראים לזה חטא המרגלים עם כל ההשלכות שלו. אבל באיזה נקודה בדיוק הם טעו? אם הם, יש להם כאלה ביסוסים חזקים, כאלה סברות חזקות, והם ראו גם עוד יותר דברים פנימיים, למה לא להיכנס עכשיו לארץ ישראל? בכל מה שאמרנו יש גם פנימיות, אז הם ראו את כל זה. איפה הייתה הטענה שלהם? הטענה שלהם הייתה, נכון, אתם טוענים פה טענות הגיוניות מאוד, אמיתיות מאוד, חכמות מאוד, עמוקות מאוד, מבוססות גם על נבואה ועל ידיעת פנימיות ההנהגה שעוד לא הגיע הזמן בכלל. אתם צודקים בכל. כל מה שאמרתם אתם צודקים. כנגד זה, משה רבנו בא ואמר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לי, פנו סו דרך ההר האמורי ובוא אל כל שכניו. הקדוש ברוך הוא אמר, סו, תסעו. אז מה עומד פה, מה בעצם עומד, מה עומד מול מה? כל החוכמה שלכם וכל ההשגה שלכם וכל ההבנה שלכם, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, פנו סו דרך ההר האמורי ואל כל שכניו, הוא אמר לכם לנסוע. זאת אומרת שהניסיון היה שהם היו חכמים, נביאים, ראשי בני ישראל המה, הניסיון שלהם היה לזרוק את השכל לגמרי. לא מבינים, אנחנו רואים שיש לנו טענות מאוד חזקות, אנחנו רואים שזה הכל מאוד נכון, אבל משה הצדיק בא ואמר לכם, בורא עולם אמר לי, לנסוע, סו, אל תשאלו שאלות. זה היה החטא המרגלים, היה בעצם שהם יקשו קושיות על משה רבנו, זה היה בעצם חטא המרגלים. נכון, לכאורה, הרגע אולי משה טועה? זה אתם צריכים לברר שמשה לא טועה. כל אדם יכול לטעות, לא משה כשהוא אומר לכם דבר פה אל פה אדבר בו. שימו לב גם איך הפרשיות סמוכות, איך מסתמת פרשת בעלותך, ותדבר מרים אודות האישה הקושית אשר לקח משה. גם מרים טעתה בדבר הזה. אפילו מרים, שהיא קודש הקודשים, יש לה, בזוהר כתוב, יש לה היכל בגן עדן. שלוש פעמים ביום משה, הם רואים את אורו ודמותו של משה רבנו שם, בהיכל הזה. כתוב שם איזה תענוגים שיש שם שאי אפשר בכלל לעלות על הדעת, בהיכל של מרים. אז אפילו מרים טעתה במשה רבנו. לכן הפרשיות סמוכות, הייתם צריכים ללמוד. הרי חטא המרגלים היה מיד אחרי מה שמרים דיברה במשה. הייתה מצורת, והקדוש ברוך הוא בא והעיד. לא חל משה עבדי, פה אל פה אדבר בו. והאיש משה ענב יותר מכל האדם. הסמיכות של הפרשיות זה בא בעצם לרמוז לנו את הייתם צריכים להתכונן, הייתם צריכים להכין את עצמכם מהמעשה של מרים, תדעו לכם אתם הולכים לקראת ניסיון עצום ונורא. זו הייתה הטעות של המרגלים. אבל יש פה שאלה, עדיין יש פה שאלה. הרי המרגלים ראו, כמו שאור החיים, אחידה ועוד כותבים, הם ראו בראייה אמיתית, לא במדמה, בראייה אמיתית של קדושה, שעם ישראל לא מוכן עדיין להיכנס לבירור של ארץ ישראל. אז לכאורה, על זה מה בעצם התשובה? נכון, לפי האמת צריכים לזרוק את השכל, פשוט משה אמר נוסעים וזה לא משנה כלום, בסדר, זה הטעות שלהם. אבל אנחנו שואלים שאלה נוספת, הרי לכאורה הם טענו טענה אמיתית, עם ישראל לא במדרגה רוחנית לברר את קדושת ארץ ישראל. ואמרנו קודם, הם צדקו בזה, הם לא טעו בדבר הזה. אז נכון שאנחנו תולים את האבון בזה שהם לא שומעו למשה, אבל באמת מה נגיד לטענה שלהם? איזה תשובה יש לטענה שלהם שעם ישראל לא מוכן? רק כתוב בספרים דבר נפלא מאוד, את זה הם לא ידעו. נכון, חסר 190 שנה, חסר פה עבודה רוחנית, צריך הכנה, חסר הכנה, היו צריכים להיות עוד שנים בגלות. אם הייתם זורקים לגמרי את השכל ומתבטלים לגמרי למשה רבנו,
בזה שהייתם מתבטלים משה רבנו, ברגע אחד הייתם מבררים את כל הבירורים שהבנתם שצריך לברר. זה נכון, היה צריך לברר את כל הבירורים האלה, הם לא טעו בזה. רק אם הייתם אומרים, בסדר, אז אני לא מבין, אז אני, מה שיהיה, אני לא יודע, אני לא מבין מה יהיה פה. משה אמר לי, לנסוע, אני נוסע. בדיבור הזה, בביטול לדיבור של משה רבנו, הם היו בעצם מדלגים על כל 190 שנה. הם היו עולים מיד למדרגה שהם חשבו שצריך לעשות אותה 190 שנה, שזה יש בזה אמת, שיש בזה נקודת אמת. הם היו מגיעים בעצם לכל זה ברגע אחד. וזה, זה פלא, אז אם נתבונן בזה, כמה גדול העניין של הביטול הצדיק. זה כל הפרשה, זה הביטול, זה הביטול למשה רבנו. זה דבר נורא מאוד. אנחנו רואים שנדחה בכל כך הרבה שנים כל התיקון, ואילו היו מתבטלים באותו רגע למשה רבנו, שלושה ימים, עם ישראל היה כבר בעולם הגאולה, במציאות הגאולה, בשלושה ימים. כי ברגע שהם נסו דרך שלושת ימים, מער חורב, היו מגיעים לגבול של ארץ ישראל, לא היה מרגלים, היו נכנסים עם משה רבנו, משה רבנו היה בונה את בית המקדש, הוא היה מקבל את הנשמה של המשיח, והייתה כבר גאולה שלמה. מה היה הניסיון האחרון? הניסיון האחרון זה להתבטל למשה רבנו. ידוע שחז"ל אומרים ש איך הצליח כלב לברר את כל זה? כלב ויהושע, איך הם הצליחו לעמוד? כי צריך לדעת, זה לא היה עכשיו כל ה-40 יום שהם הלכו, כל לילה היה שיחת חברים, הם היו אחרי שיחת חברים יוצאים להתבודדות, אז הם לא התבודדו שעה, זה ירידת הדורות, התבודדו שעתיים. הם אמרו, אנחנו בארץ ישראל, ננצל את זה, נתבודד בשדות של ארץ ישראל, כל לילה שעתיים התבודדו. זה לא היה משהו מהלך קל דעת ומופקר, זה היה מהלך עם עומק מאוד גדול. לכן כתוב שכלב בעצמו היה כמעט נכשל בהצעה של המרגלים. איך באמת יהושע וכלב ניצלו מזה? מה בעצם נתן את הכוח לכלב וליהושע לעמוד בזה? יהושע, קאי יברכך, קאי יצילך מעצת המרגלים. ומשה בירך את יהושע שהקדוש ברוך הוא יציל אותו. אז יהושע ניצל מהברכה של משה רבנו. זה רואים איזה כוח גדול יש לברכה של הצדיק. שיהושע בן נון לא היה לו בלבול, שום בלבול בזכות הברכה של משה רבנו. אבל כלב, משה לא בירך את כלב. איך כלב ניצל? וכלב כמעט נכשל בעצת המרגלים. עד שכלב ראה שהוא נכנס לספקות כל כך גדולים, הוא לא יודע מה נקודת האמת. הוא לא יודע איך לברר את נקודת האמת. ואז הוא עזב את המרגלים, כידוע, עזב את המרגלים והלך להתפלל במערת המכפלה. והרבנו הרי אומר שכלב ידע שהוא היה גלגול של אליעזר עבד אברהם. אז לכן הוא אמר, הרי אני יודע שמשה בירך את חבר הטוב שלי, את יהושע בן נון, ובזכות הברכה שלו. אני גם אלך לרבא שלי. הרבא שלי זה אברהם אבינו. בגלגול הקודם אני הייתי אליעזר, הוא היה אברהם. הוא בא למערת המכפלה, הוא אמר לאברהם אבינו, יש פה ניסיון מאוד גדול, אני לא יודע לברר מה האמת. כמו שמשה בירך את תלמידו, תזכור, אני תלמידך, תברך אותי. והתפילה התקבלה. התפילה של כלב, הוא ניצל בזכות ההליכה הזאת בעצם למערת המכפלה. הוא הלך לבד, הם לא הלכו איתו, הם המשיכו, הוא אמר אני אחבור אליכם. אז היה תקשורת של וויז, איך אומרים, הם שולחים, איך זה נקרא, ציון מקום, איפה אני נמצא, הם שלחו לו בוויז איפה הם נמצאים, אז הוא ידע איך לעבור אליהם. רק הם לא היו צריכים מכשירים בשביל זה, היה להם בחינות רוחניות לכל הדבר הזה. אבל בזכות התפילה שלו, כתוב בזוהר הקדוש, מי התיר לכלב בן יפונה לעזוב את המרגלים? כי זה היה פיקוח נפש, הוא עשה מעשה של סכנת נפשות עצומה. הזוהר אומר שבקריאת ארבע באזור חברון היו קליפות כל כך קדושות, קליפות כל כך קשות, שלא שייך שמישהו מצד הקדושה, נשמה קדושה, תיכנס למקום הזה ולא תיהרג שם. אז הזוהר שואל, מי התיר לכלב בן יפונה לעשות את כל המהלך הזה? אז שם הזוהר אומר את הלשון הזאת, מן איהו בדוחקה לא משגיח מידי.
מי שנמצא בדוחק נפשי לא רואה שום דבר. וזה, הוא הרגיש, כלב התנוצץ לו בלב, שאם אני לא מברר פה את נקודת האמת, אני בסכנה רוחנית עצומה, אני יכול לאבד את הכל, אני באמת לא יודע מה לעשות פה. זה הדוחקה, זה הדוחק שהוא הרגיש כלב בן יפונה, ובזכות המסירות נפש שהולך לקברות צדיקים, בזכות זה הוא ניצל. מכאן אומרים שתי דברים, או שהם מקבלים ברכה מהצדיק החי, או שרצים לקברות צדיקים. צריך לפחות אחד לחודש לסדר את המערכת, למלות את המסברים. ובאמת רבי נתן כותב הרבה בליקוטי הלכות, שעיקר, בפרט בדורות שלנו, עיקר היכולת שלנו לעמוד בכל מה שעובר, כל הבירורים, זה, הכל זה רק מכוח הצדיקים, או החיים או הנפטרים, אבל בלי זה אין שום אפשרות בזה. רק למה אנחנו לא רואים את זה כל יום בחוש? כי זה שייך לרובד הנסתר של ההנהגה, כל זה. אבל הבן איש חי כותב, בכמה מקומות הוא כותב את זה, אי אפשר בדורות האלה, אם נשמות של צדיקים לא באות ומסייעות לנו, אי אפשר להחזיק מעמד. בבלבולים שכל רגע עוברים על הבן אדם, הוא יכול לראות א' וב' שווים לגמרי, וא' זה שיא האמת וב' זה שיא השקר, ואין לו אפשרות בכלל להבדיל בין א' וב'. וברגע אחד, השם רחם, אדם יכול לעשות טעויות עצומות ונוראיות, ולאבד את כל, לאבד הרבה מאוד. זה כמו שקרה אצל המרגלים. אנחנו רואים מפה, וכמו שלמעשה, המקור של הדברים זה רבנו הארי, בשער הגלגולים, שם הוא כותב שעיקר היכולת של האדם להתמודד בעולם הזה, וזה עוד בדורותיו, בדורות שהיו, בדורות שלנו זה עוד הרבה הרבה יותר חריף, זה על ידי שנשמה של צדיקים מהירה בנו ועוזרת לנו לפלס את הדרכים, לא להתבלבל בכל מה שקורה. לכן אנחנו רואים שיהושע וכלב ניצלו בזכות הברכה של הצדיקים. יהושע בזכות הצדיק החי וכלב בזכות אברהם אבינו, העניין של קברות צדיקים. כאשר כלב בא, אז הוא כבר בזכות המסירות נפש שלו על התפילות בקברות אבות, הוא עשה בירור מאוד גדול. ואז כתוב, ויעש כלב את העם אל משה ויאמר, הלא נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. אז כלב בעצם ניסה להציל את עם ישראל מפני הטעות הזאת. ויעש כתוב בסמך גדולה בתורה, המילה ויעש כתוב בסמך גדולה. הרמח"ל כותב בספר אוצרות חיים, סליחה, אוצרות הרמח"ל, יש בתוך ספר אוצרות הרמח"ל על סדר הפרשיות, זה לא הכל, יש שם עוד דברים, אבל חלק זה על סדר הפרשיות. אז הוא כותב פה דבר נפלא, מה זה המשמעות של המילה ויעס? מה זה בעצם המילה ויעס? ויעס, מה? אס, שקט. אז מה זאת אומרת? אז בפשטות השתיק אותם, נכון? והיה אז כלב את העם, השתיק אותם. אז הרמח"ל אומר, קודם כל זה נכון, בפשטות הוא השתיק אותם, אבל לא אומר להם עוד דבר. כזו בחידוש נפלא מאוד של הרמח"ל. הרמח"ל אומר שכלב אמר להם, תדעו לכם, עכשיו זה מצב של סערת רגשות. במצב של סערת הרגשות, כל האחיזה של היצר הרע זה בשעה שאדם נמצא בסערת רגשות. אל תחליטו כלום. מה, לכו להשקיט את עצמכם. אנחנו במדבר, יש פה ברוך השם, לא חסר שטחים, כל עם ישראל. לפני שאתם מחליטים משהו, שעתיים התבודדות. כי זה היה מצב חירום, אז לא יכלו לעשות שעה התבודדות. זה לא היה מספיק באותו לילה. ואז הוא אמר להם, הלילה הזה, אל תקבלו את מה שהם אמרו. תרוצו להתבודדות, תשקיטו את לבכם. ככה הרמח"ל אומר. הוא אומר, ככה הרמח"ל כותב, וכבר ידעת שכל אחיזת היצר הרע זה ברגש של האדם. ברגע שיש סערת רגשות, שם היצר הרע פועל את כל העבודה שלו. למה? כי ברגע שאדם בסערת רגשות, אז הוא לא חושב מעולם המחשבה, אלא מאיפה הוא חושב? מעולם הרגש. יש בחינה במוח של האדם, יש שלוש חלקים במוח, שזה חוכמה בימין, בינה בשמאל ודעת באמצע. אז המוח החוכמה, כתוב בספרי המקובלים,
מאיפה הוא מקבל את המחשבות? גם החוכמה חושבת וגם הבינה חושבת. ותמיד צריך לעשות שלום בין החוכמה והבינה, וזה השורש של השלום בית. ברגע שהחוכמה והבינה שלנו לא בשלום בית בתוכנו, זה גם עושה בעיות של שלום בית בחוץ. זה השורש שלהם זה בחוכמה והבינה. לכן גם חוכמה נקראת בקבלה אבא, והבינה נקראת אמא. זה הסוד של שלום בית, אבא ואמא. אל תריבו אחד עם השני. שהחוכמה לא תריב עם הבינה. אבל מה עומק הדבר? עומק הדבר שהחוכמה, מאיפה היא מקבלת את גם החוכמה חושבת וגם הבינה חושבת. החוכמה מאיפה היא חושבת? כתוב בפסוק מפורש, החוכמה מאין תימצא. מה זה עין? עין זה בחינת אור של מחשבות, אור רוחני, אבל נמצא מעל האדם. מה שכתוב בספרי המקובלים, מקיפים, כתר, לא, כל מיני מושגים, אבל זה נמצא מעל האדם, והאדם לא יודע את מה שנמצא מעליו. מעל כל אדם יש מקיפים. אדם לא יודע מה המקיפים שלו. ברגע שהוא זוכה לפעול עם החוכמה, החוכמה חושבת מהמקיפים. ואז והמקיפים זה ודאי אמת, כי זה אור של השם, זה ודאי אמת. אז האדם יודע את האמת. הבינה, מאיפה היא מתפעלת? מאיפה היא מתפעלת? אז כתוב בזוהר הקדוש, בינה ליבה. וזו שאלה, זו שאלה ששואלים. הבינה זה כוח מחשבה. למה אתה קראת לה בינה לב? למה קראת לה בינה ליבה? אבל זה כוח של המחשבה. אלא הבינה מתפעלת ומתעוררת לחשוב מכוח הלב. ויש בלב, יש מה שנקרא, ועכשיו רואים את זה, זה בדעות, בשנים האחרונות, יש שתי בחינות בהתפרצויות רגשיות. אחד נקרא צונמי ואחד נקרא התפרצות של ארגש. ארגש זה גבורות, אש, כעסים, הקפדות. צונמי זה יותר שייך למשפחת הצבויות והחרדות. זה, לכן זה מים ואש, זה שתי בחינות. עכשיו ברגע שיש העולם הרגשי עולה וצף, ברגע שהעולם הרגשי עולה וצף, מיד הבינה חושבת מה שהיא מרגישה. זאת אומרת, הבינה זה אמא. אמא, תעשי שלום בית עם אבא, תשמעי בקול אבא מה שהוא אומר לך. לא, ברגע שיש הצפה רגשית היא לא שומעת בקול אבא. מה היא שומעת? בקול מי? בכל ההצפה הרגשית שלה, בכל הלב שלה. זה אנחנו בעצמנו, זה הכל בתוכנו. ברגע שיש, זה המלבים כותב, פרשת תרומה, עדים עולים מן הלב אל המוח. אנחנו רוצים שזה יהיה עדים דקים, נקיים, זכים, שלא עכשיו זה. עכשיו ברגע שעדים עולים מן הלב אל המוח, אם זה בעוצמה, שזה נקרא הסערה רגשית, מה קורה? הבינה עכשיו רק מתעסקת עם הבינה שם מתעסקת רק עם הלב. היא בכלל לא מסתכלת על הזה. זה הבעיה, זה האמא לא מסתכלת על זה. שהאם הרב עם אבא זה בגלל זה. עכשיו היא מתעסקת עם הלב. עכשיו, כל מה שהבינה תחשוב בזמן של שערה רגשית, צריך לדעת יסוד וכלל גדול מאוד. זה לא אמת. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים עוד מה האמת. בזמן השערה רגשית אנחנו לא יודעים מה האמת. אבל אם עכשיו הבינה קשורה עם השערה רגשית, דבר אחד ודאי. אנחנו כן יש לנו לימוד גדול מזה. שאדם, אדרבה, שאדם ישים לב כל מה שהוא חושב, חשוב, שישים לב. אם הוא יכול לכתוב באותו זמן, בדרך כלל זה קשה לכתוב. אבל אם הוא היה יכול לכתוב, זה טוב היה לכתוב. וללמוד את זה אחר כך. מה יש ללמוד מזה? לפחות אנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים מה האמת. אבל מה אנחנו כן יודעים? מה לא האמת. כי כל מה שאדם חושב בזמן הסערה הרגשית, ודאי לא אמת. זה כלל גדול מאוד. כל פעם שאדם באיזשהו עכשיו סערה, כעס, הקפדות, קינה, עצבות, חרדות, פחדים, עריות מסתובבים בחוץ, לא משנה מה זה, כל מה שאדם חושב באותו זמן, ודאי לא אמת. זה משוואה מתמטית מוחלטת. לא משנים את המשוואה הזאת בזמן הסערה. והיסוד הוא שבחוכמה יש כל הזמן ניצוצות של מחשבה והבנה אמיתית. ומי מפתח אותם? מי הופך מניצוץ להבנה שלמה? מוח הבינה. וזה מה שנקרא בספרים הקדושים, ייחוד אבא ואמא, ייחוד חוכמה ובינה. שאז הבינה מקבלת מהחוכמה, והיא מפתחת. לכן בינה גם נקרא מלשון בניין, כי היא בונה בעצם את הניצוץ שהיא קיבלה מהחוכמה. אבל אם היא בסערה רגשית, הבינה, האמא אומרת לאבא, אבא,
זהו, אין שלום בית, לא, אל תדבר איתי עכשיו. עכשיו אני שומעת לסערה הרגשית שלי. לא לעשות שזה בתוך הבית שלנו, זה בתוכנו כל הדברים האלה. לכל זה קורה בתוכנו. כשלא עושים את הבירור הנכון בתוכנו, אז גם רבים בחוץ. אבל זה מתחיל בעצם מתוכנו. אבל למעשה כמעט כל הניסיון של הדור שלנו זה בנקודה הזאת. זה כל הניסיון שלנו זה כמעט בנקודה הזאת. ויעש כלב את העם. אומר הרמח"ל ש... כלב, הוא קיבל את כל ההשגה הזאת, והוא הבין, אתם בסערת רגשות, אתם הולכים לטעות פה טעויות, אתם הולכים להפוך את כל הקערה על פיה, אתם תראו אמת כשקר, שקר אמת, שחור לבן לבן שחור, כמו שבאמת קרה, כי הם לא הקשיבו לו, זה באמת קרה. אומר הרמח"ל, מה אומר להם? לכו תתבודדו, הוא אמר בלשון אחרת, לכו תשקיטו את הזה, את הלב שלכם, שהרגש שלכם יהיה רגוע, אז תדעו את האמת. כי ברגע שהלב רגוע, מיד אמא פונה לאבא. הבניין פונה לקבל עכשיו, כי הבינה תמיד רוצה לבנות הבנות והשגות. זה הרצון שלנו. אז ברגע שאין שרה רגשית, הבינה פונה אל החוכמה, ואז היא מקבלת ניצוצות של אור אלוקי אמיתי, היא מתחילה לבנות אותו. כל זה כסדר הלידה, כפשוטו. מה אבא נותן ומה האישה עושה? מה אמא עושה? כל ההולדה. זה הכל, אז רבנו הרי אומר, זה הכל כסדר, כפשוטו כסדר ההולדה. בזה, נבין מתור דבר מתור דבר. זה כלב, זה מה שכלב אמר להם. אמר, ויעש כלב אל העם, לכו תירגעו, תעשו שההתבודדות, ותזכרו שיהיה צדיק, הוא אמר את זה, לא ראיתי שזה כתוב, אני רק... יש לי סברה כזאת, יכול להיות שאני טועה. שאומר, תדעו לכם, יש צדיק שיעמוד עוד הרבה דורות, ויגיד, אל תשכחו שכל העולם כולו רגש צר מאוד. הכל זה בירור הרגש. זה הגשר שרבנו דיבר. רבנו דיבר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם כולו רגש צר מאוד. תזהו, יש זמנים של ניסיונות. בזמני הניסיונות אין עצה. ולהשקיט את הלב ולצוק אל השם, אורני השם דרכך. ואז משמיים יגלו לאדם את האמת. כי החוכמה רוצה לגלות לבינה את האמת. ואז באמת יש בניין, וזה מה שהיה עם כלב. יש פה גם עוד רמז נפלא מאוד בדבר הזה. אמרנו, ויעש, אז כתוב סמך גדולה. סמך גדולה. בעצם בסוד האותיות ידוע שיש שיחה של רבנו, שרבנו אמר, יש לי תורה של האותיות ועוד לא התחלתי לגלות אותה. והתורה של האותיות, זה כתוב בספרים הקדושים, היא הרבה יותר גבוהה מהתורה של המילים. מה הכוונה? לכל אות ואות יש עולמות ואין סוף. בכל אות ואות יש עולמות וסודות שתלויות בכל אות ואות. אז לפעמים, פה ושם יש התנוצצות קצת מהדבר הזה. הצדיקים, רבי נוערי קצת, רבי שמעון, יש ספר שנקרא מדרש, אותיות דרבי עקיבא, שגם קצת גילו לנו קצת מזה, מהדברים האלה. במילה ויעש יש דבר מאוד נפלא, רמז מאוד נפלא, על פי הסוד של כל מה שדיברנו, שזה נרמז במילה ויעש. מלבד שעל פי פשוטו, תירגעו, תשקיטו את עצמכם. אמרנו שבתורה כתוב ויעש סמך גדולה. רבנו ארי אומר, מי זה, על מה זה מרמז סמך? סמך בכלל, בפרט סמך גדולה. סמך גדולה זה נקרא כוח הבינה שבאדם. זה, כי לכל אחד מהכוחות הרוחניים של האדם יש אות כנגדה. כנגד הזה. חוכמה זה מם? לא. מם סתומה? מם סתומה. לא. גם סמך וגם מם סתומה זה שייכים לבינה. וכי בבינה יש חלק עליון וחלק תחתון. מה שנקרא בינה ותבונה. עם ההילאה, עם התתה, לא משנה. אז הסמך זה עם ההילאה, שם בעצם הכל מתחיל משם. ואמרנו שהתיקון צריך להיות שהבינה תפנה לחוכמה. איך הבינה פונה לחוכמה? על ידי שהלב רגוע ושקט, והאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, ראני השם דרכך, מוליכים את האדם בדרך האמת שלו, והאדם ידע לבד את האמת. המדרגה של הצדיקים שהם היו, כמו שכתוב, שלעתיד לבוא, כל יהודי יהיה נביא.
ילדים קטנים יגידו, ישאלו, יהיה להם איזה שאלה, איזה ספק, הם ילכו כמה, חמש דקות הצידה, יעשו איזה, יכוונו איזה שם קדוש, יגידו כמה מילים, והם יקבלו תשובה בנבואה. המדרגה של, של זמן המשיח, שכל עם ישראל עולים למדרגת נבואה. זה כתוב בספרים האלה. אז על כל פנים, הסמך, זה הסמך הגדולה, זה הבינה. אמרנו שלאיפה הבינה צריכה לפנות? אל החוכמה. ובדרך הקבלה, כל השפעה ממקום למקום ברוחניות, הרבה פעמים מצוינת באותיות. האותיות מציינות את הסדר של ההשפעה. עיקר ההשפעה הרוחנית מהי, על פי הסוד, כמובן י' כ' ו'. זה העיקר ההשפעה. זה לפעמים י', לפעמים א', לפעמים ו', זה תלוי. אבל י' כ' ו' זה עיקר ההשפעה. והא האחרונה של שם הוויה זה הבחינה המקבלת. כי תמיד יש השפעה וצריך להכין כלי לקבל. אז ה' האחרונה זה בחינת הקבלה. אז נשים לב מה זה המילה ויעס. סמך זה הבינה. אמרנו, היא צריכה לקבל מהחוכמה. השפע שהיא צריכה לקבל מהחוכמה, בלשון אחת זה נקרא הטיפה. זה טיפה או ניצוץ האור שהיא מפתחת אותו. אם אנחנו מדברים בסדר אותיות, זה י' כ' ו'. ויעס זה... זה, יש פה ו, י ו-א, יש גם סיבה למה זה בסדר הזה, ו, י ו-א, זה היו כ-ו, זה הטיפה שנמשכת אל הסמך הגדולה. אז למעשה כלב גם אמר להם, תעשו ייחוד חוכמה ובינה. איך תעשו ייחוד חוכמה ובינה? תלכו עכשיו זה, תלכו להתפלל, תתבודדו, ואז תקבלו את הנקודה, את הנקודה האמיתית. והם, אז הוא אמר, ויעש כלב את העם אל משה, ויאמר, אלון נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. החידה אומר פה דבר נפלא מאוד. הוא אומר פה חידוש גדול מאוד, הוא מביא את זה בשם אחד מתקופת הראשונים, רבנו אפרים, שיש לו פירוש על התורה. אני לא ראיתי את הספר, אבל החידה מרבה להביא את הפירוש של רבנו אפרים. הוא אומר שכלב, בזכות זה שהוא הלך למערת המכפלה, ומסר את הנפש, הוא ראה כבר את השורש הרוחני של ארץ ישראל. ומה הוא ראה בשורש הרוחני של ארץ ישראל? הוא ראה שהמלאך מיכאל כבר נכנס לארץ ישראל, וברוחניות כבר עם ישראל, מיכאל הוא שר ישראל, הוא השר של עם ישראל, והוא כבר קיבל את ארץ ישראל. לפני שעם ישראל מקבל את זה פה, חייב שהשר יקבל את זה למעלה. אם השר לא מקבל למעלה, לא יעזור שום דבר. כל תנועה של השרים למעלה זה עולמות פה למטה. אז הוא אומר, חידה, שיקלב בזכות זה שהוא הלך מערת המכפלה ומסר את הנפש, אז גילו לו שמיכאל כבר קיבל את ארץ ישראל. לכן הוא אמר להם בוודאות, אלא נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. מיכאל כבר שם, הוא מחכה לנו. עכשיו הניסיון רק, תורידו את הכל למטה ותקבעו את זה בשלמות. כל זה כלב מגלה לעם ישראל. אנחנו יודעים שבוודאי כל מילה פה זה האמת לאמיתה של כלב. בדרך אגב, רק זה בתוספת, אומר האחידה, אומר שאת זה שמיכאל קיבל את זה, עכשיו זה נדחה ב-40 שנה, בעקבות חטא המרגלים, אבל מיכאל כבר קיבל את הארץ. אז הוא אומר שגם רחב ראתה שמיכאל קיבל את הארץ, ואז הבינה שאף אחד לא, שום אומה ולשון לא יוכלו לעמוד בפני זה. הוא אומר שזה, רחב הייתה נשמה מאוד מאוד גבוהה, נפלה לקליפות נוראיות, אבל הייתה נשמה מאוד גבוהה, ובזכות התעוררות של תשובה שהייתה לה, אז גם לה גילו שמיכאל כבר הוא בארץ. ואז היא אמרה, אף אחד לא יוכל לעמוד כנגדכם. כי ידעתי שאף אחד לא יוכל לעמוד כנגדכם. זה האחידה כותב. אמרנו שאולי, אנחנו אומרים דבר על דרך האפשר. מתי רחב קיבלה את ההתנוצצות, הניצוץ הראשון של התשובה שלה? כששני המרגלים היו, היא הצילה את שני המרגלים, זה היה כלב ופנחס. אז היא הסתירה אותם בעליית הגג. אז כתוב, זה שלושה ימים הם היו בעליית הגג, ואז היא חזרה בתשובה. היא חזרה בתשובה, בפשט היא שמעה בחדשות שאף אחד לא יכול לעמוד כנגד ישראל. זה היה מהדורת החדשות, כל הערוצים אז הודיעו את זה, כל העולם פחד מארץ ישראל. זה בפשט, שמענו, היא אמרה, שמענו, באמת דיברו על זה, כולם פחדו. בפנימיות, כמו שהזכרנו בעבר, בשם רבנו אריה הקדוש, שהיא ראתה דבר פלאי. היא הייתה הכי מקצועית במקצוע שלה. הגמרא אומרת, זה לא היה, מעולם לא היה כזה, כזאת אשת מקצוע מעולם לא היה. הייתה פרוצה מספר אחת בעולם. זאת
כתוב בגמרא בסנהדרין, בשעה שהמרגלים היו אצלה, היא המשיכה את העבודה. תרבות אמריקאית, טיים מזמני, לא מבטלים. כן, הצלתי את המרגלים, ודאי זה דבר גדול מאוד, אבל לעבוד, חייבים לעבוד. ואז רבנו ארי כותב בשאר הפסוקים, ראתה דבר פילי. לא קמה רוח באיש, היא אמרה להם. אף אחד לא יכול לעשות אצלי עבירה בבית. מרגע שאתם הייתם פה בעליית הגג, אף אחד לא יכול לעשות עבירה. איך לעורר את העניין? אני אומנית בזה, מה? אני מספר אחד בעולם. אני יודעת כל הכישופים, עבודה זרה, תומות, היא יודעת. היא אומרת, אז רבנו ארי אומר, שהיא ידעה כמה היא גדולה בדבר הזה, והיא ראתה שהקדושה יותר חזקה מהתומה. היא אמרה, אם אתם יכולים לבטל פה את התאווה הידועה אצלי בבית, אם ככה קדושה מנצחת. זה היה, מזה היא קיבלה את ההתנוצצות של התשובה רחב, והיא חזרה בתשובה שלמה. אז אמרנו, זה רבנו ארי כותב, אמרנו, יכול להיות, שהחידה כותב שהיא גם ראתה שהמלאך מיכאל בארץ, כלב ידע את זה ורחב ידע את זה. אולי בשעה שהם היו, והיא זכתה להתעורר בתשובה, וכלב היה אצלה בבית, יכול להיות הוא העיר לה את הנקודה הזאת, מיכאל פה בארץ. אין לך מה לפחד, זהו. ידעתי שכולם יפלו לפניכם. אז כל זה כלב גילה לעם ישראל. עכשיו בואו, אם נחשוב, כל השיחה הזאת, מתי היא הייתה? השיחה הזאת, והיה אז כלב והמרגלים. ידוע, הם חזרו בחטא באב, הם חזרו אחרי 40 יום, המרגלים. פשוט, שם מדויקת אנחנו לא יודעים. אבל כל השיחה הזאת הייתה מהצהריים ואילך, מעם ישראל. ולכן, ואנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. ואז הם אמרו את הטענה, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יוכל לעזור פה בדבר הזה. ויוציאו דיבת הארץ. מיד אחרי זה כתוב, הארץ יכול להיות יושביה וכן הלאה. ואני בעינינו כחגבים. ותישא כל העדה ויתנו את כולם ויפקו העם בלילה הוא. והיו לנו על משה ועל אהרון. ולמה השם מביא אותנו לארץ הזאת ליפול בחרב? יש פה לשון שהעם אמר, בשנאת השם אלוקינו הוציא אותנו מארץ מצרים לעמיתנו במדבר. וזה צריך להבין. הרי, נכון, עכשיו זה חטא באב. המרגלים באו ואמרו מה שהם אמרו. אבל שנתיים אתם ראיתם את הניסים הכי גדולים בעולם. לא, כמו שחזל אומרים, שמה שעם ישראל ראה ביציאת מצרים, לא היה דור מבריאת העולם, ולא יהיה עד ביאת משיח צדקנו, שראו כזה השגחה, כאלה ניסים, כזאת שמירה, כמו שהם ראו. נזכור, זה היה... שנתיים לפני זה, משה רבנו הגיע למצרים והתחילו 10 מכות. זאת אומרת, אם נתבונן, שהם אמרו, בשנאת השם אלוקינו הוציא אותנו השם ממצרים, ולמפול בחרב, נשינו ודפינו יהיו לבא, זה לא טוב לנו שוב במצרימה. ואמרו, איש אל אחיו, ניתנה ראש ונשוב במצרים, אנחנו נחזור לעבודה זרה. הוא שונא אותנו, אנחנו עוזרים לעבודה זרה. עכשיו, אם נתבונן, איך זה יכול להיות? הרי... העם ישראל ראה מה שאף אחד לא ראה מעולם, כזה חסד, כזה ניסים, כזאת שמירה. אתם אוכלים מן, ענני כבוד מלווים אתכם, קיבלתם את התורה שנה לפני זה, כל העניין של יציאת מצרים. איך יכול להיות שברגע אחד, אפילו בנגיד, אתם אומרים, תשמע, לא לבטל את טענת המרגלים, בוא נקשיב, נשמע אליהם. אבל ברגע אחד אתם אומרים, הוא הוציא אותנו מארץ מצרים להרוג אותנו כי הוא שונא אותנו? איך זה יכול להיות הדבר הזה? באמת אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. רק אנחנו יכולים ללמוד מזה משהו, כמה גדול כוח היצר הרע לבלבל את האדם. אתם ראיתם בעיניכם, חוויתם, חייתם בניסים הכי גדולים, וברגע אחד של בלבול הדעת, אתם הגעתם למסקנה, בורא עולם שונא אותנו, ורש"י כותב, בדברים זה כתוב, בשנאת השם אלוקינו הוציא אותנו ממצרים, משה רבנו אומר, ככה אמרתם, הוא הזכיר להם, שאמרתם את זה, ורש"י כותב שמה, שמשה אמר להם, ולא הוא אוהב אתכם, מי שונא אתכם? הקדוש ברוך הוא שונא את האדם? עכשיו, באמת,
מה שאנחנו יכולים ללמוד פה, זה עד כמה גדול הכוח של היצר הרע, שזה ממש פלאי. יכול לקחת, להכניס בתוך האדם, בתוך מוח האדם, מחשבה כזאת, השם שונא אותי. זה, ועכשיו, ברגע שהמחשבה הזאת נכנסת, צריך לדעת, יש תורות שלמות. למה הוא שונא, באיזה אופנים הוא שונא, מה התוכניות שלו לגביי, זה תורות שלמות, זה שיחות שלמות. יש ספר, לא מומלץ, כי חיפשתי הסכמות על הספר הזה, לא מצאתי. לכן אני אומר, אסור לקרוא אותו, רק אני אגיד איפה זה כתוב, כל זה. ליקוטי סמך מם. בליקוטי סמך מם כתוב שם תורות שלמות, למה הקדוש ברוך הוא שונא אותנו. ואז האדם מתחיל, הוא מיד מביא ראיות, מיד מביא לאדם ראיות. איך שאתה מתנהג? אוהבים אותך איך שאתה מתנהג? אבל אהבתי אותך מכל העמים, בוודאי. היצר הרע לא בא ואומר לאדם, תשמע, הפסוק הזה, אהבתי אותך מכל העמים, הוא לא נכון. ודאי שהוא נכון. זה מה, נכחיש את התורה? הוא אומר, התורה היא תורת אמת. ודאי שזה. אבל אל תשכח שבתורה שבעל פה כתוב שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. בעניין של אהבת השם את עם ישראל, יש יוצא מן הכלל, ואתה יוצא מן הכלל. ואני אביא לך ראיות שאתה יוצא מן הכלל. אז הוא גם לא כופר בכל התורה. זה הסמך מם הפרטי שמתלבש בכל אחד, הוא מספיק חכם, הוא לא יבוא להגיד לבן אדם, שמע, התורה היא שקר. לא, יש לו סברות להראות לנו איך בתוך התורה זה מסתדר עם התורה. משה אמת, מעמד התורה ומתן תורה בהר סיני האמת, הכל אמת. אבל תמיד שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. לא כתוב ולא ידח ממנו נידח. אדם נעשה, כבר מתחבט, אומר, אבל כתוב ולא ידח ממנו נידח. גם זה אמת. חס ושלום, חז"ל זה אמת. אבל הוא חוזר ליסוד. בכל כלל יש יוצא מן הכלל, ואני מביא לך ראיות למה אתה יוצא מן הכלל. אתה יכול להגיד לי, אתה לא היית מסכים? אם אתה היית צריך לחיות עם אחד כמוך בדירה שכורה, היית מוכן? הוא מצליח לשכנע אותנו, שלא? שלא היינו מוכנים לחיות עם אחד כמונו. מה זה? זה העניין של החלישות דעת. החלישות דעת. ברגע שאדם נופל לחלישות דעת, שורש החלישות דעת שאדם לא מאמין בעצמו. ברגע שאדם לא מאמין בחשיבות שלו, בחשיבות של המציאות שלו, של העבודה שלו, הוא נופל לך לחלישות דעת. אחרי, זה שלב א', השלב ב', החלישות דעת היא מולידה. כל מחשבה מולידה עוד מחשבה. מה המחשבה שמולידה? השם שונא אותי. לא, זה כבר איזה. עכשיו, כמה חלישות דעת, כמה פעמים אדם מרגיש את זה? אדם כבר מסתובב. לכן, כמה שיחות התחזקות צריך בדור שלנו? הוא לא מפסיק לשדר לנו, יש מדיה רוחנית. המדיה הגשמית היא סוף כל דרגין. יש מדיה יותר גבוהה, מדיה רוחנית. במדיה הרוחנית הוא משדר לנו, יש לזה יותר לדעת. זה לא סתם קוראים לזה מחשב ומחשב, זה בחילוף אותיות. כתוב שם איזה, את כל החלישויות, את כל החלישויות דעת. ונשים להם איך זה כתוב, איך הגיעו להגיד בשנאת השם אלוקנו, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, והנהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. אנחנו חגבים, מה אנחנו שווים? הבורא עולם... עכשיו, הנקודה פה, הנקודה של החשיבות, שאדם ידע את החשיבות שלו, זה דבר מאוד מאוד יסודי ועמוק לדעת את זה. כאילו היה מאיר בליבנו, הנקודה של כמה שאנחנו חשובים, אז באמת היינו עובדים את הקדוש ברוך הוא 24/7 בשמחה עצומה. רק היצר הרע הוא מביא לנו ראיות של חוסר החשיבות שלנו. עכשיו, מה היסוד שלו? הוא אומר, ראה את מעשיך. תסתכל על המעשים שלך. בסדר, מה, קיימת קצת תורה ומצוות? בסדר, אבל הרי ביני ולך, החלק הרע שלך זה עוד פי אלף מהחלק הטוב שלך. אז מה אתה חושב שעושים בשמיים? לא יודעים מה לעשות איתך. אתה מתחפטים, איזה מדור בגיהנום לתת לך, לא יודעים מה יכול לזכך אותך. אבל יש יסוד מאוד גדול, שאפילו ראינו אצל אדם גדול שהיה צריך לברר את הנקודה הזאת. יש שיחה בספר שער הגלגולים בין רבנו ארי לבין רבנו חיים ויטל. ורבנו ארי אמר לרבנו חיים ויטל, דע לך שהעבודה שלך נחשבת בשמיים כתנה ואפילו כנביא. המערכו, רבנו חיים ויטל היה מאוד מאוד ענב, מאוד מאוד ענב. והוא אמר לרבנו ארי, איך אתה יכול
איך אתה יכול להגיד שהעבודה שלי יש לה ערך של עבודה של תנאים ושל של נביאים? איך אתה יכול להגיד כזה דבר? אז רבנו אמר, רבנו אריה אמר לו, כך כתוב שם. הוא אמר לו, בזה אתה טועה. אין ערך העבודה של האדם לפי מעשיו, אלא לפי הקשיים שהוא מתמודד איתם. כשאדם נמצא לפעמים מעשה קטן, הוא אומר לו את זה. והרבנו אריה אמר לו בלשון הזאת, ודע, שמעשה קטן בדורות שלנו נחשב כדבר גדול מאוד בדורות, כמעשה גדול מאוד בדורות הקדמונים. למה? בגלל גודל הקליפות שיש בדור שלנו. עכשיו, זה מכל כתבי הארי, את המשפט הזה הכי לא, אני לא מבין. שרבנו הארי אומר, בדורות שלנו שהתגברה כל כך הקליפה, על כן מעשה קטן נחשב כמעשה גדול. עכשיו בואו נראה את הדור של רבנו הארי. ניקח את צפת, צפת של רבנו הארי. מי היה שם? מרן בית יוסף, הרמק, הרדבז, האלשיך, רבי בצלאל בן אשכנזי בעל השיטה המקובצת, אחרי כמה שנים אשלה. מה? הספר החרדים, נכון? ועוד, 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 והרשימה ארוכה. אז על הדור הזה אתה אומר שהתגברה הקליפה כל כך, זה? אבל בכלל, כשקוראים קצת על החיים שלהם, בצפת של רבנו הארי, בכלל, אני לא קראתי שם סיפורי צדיקים, קראתי שם סיפורי מלאכים. הם בכלל לא היו בלי אדם, הם היו כמו מלאכים. ועל זה הוא אומר, ועל כזה דור הוא אומר שהתגברה הקליפה, מה אנחנו נגיד? זה בכלל אפילו אפשר להגיד, אלף אלפים אפשר להגיד את הדבר הזה. לכן, צריך לדעת שהנקודה שלנו זה בוודאי ובוודאי שכל דבר קשה לעשות. ורואה שיש לנו אין סוף מניעות על כל דבר הזה. חז"ל לא סתם אמרו שללכת לבית כנסת לא משנה, אפילו אם לא תתפלל, תלך. זה מוגדר בהלכה, שכר פסיעות. למה יש מושג שנקרא שכר פסיעות? חז"ל ידעו שיהיה דור שלא יוכל להתפלל. אז יקבל את השכר הזה שהוא הולך לבית כנסת. אפילו אם אתה נוסע ברכב, לא משנה, יספרו לך את זה, יספרו לך אפילו את כמה דלק שילמת וכמה נסעת ברכב. העיקר רק ללכת בכלל. היום זה רק ללכת לבית כנסת, זה הרבה אנשים מעידים שהם עוברים את כל היסורי גיהנום. לפני כמה שנים הזכרנו, יש ספר של הרבי מביאלה, שראיתי את השם של הספר, נדמה לי שזה נקרא נתיבות שלום, כמעט בטוח שהשם שלו זה נתיבות שלום. ושם, זה, הנקודה שלו היא מאוד מיוחדת. שם הוא מביא בפרשת נשא. פרשת נשא הוא מביא שאלה, אז יש גם שאלה שהמפרשים שואלים אותה. יש שם את המונים, בפרשת במדבר, מניין, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה למנות את העם. בסוף פרשת במדבר, בתחילת פרשת נשא, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה למנות את משפחות הלוויים. והיו שלוש משפחות בלוויים, קהת, גרשון ומררי. עכשיו, לגבי קהת וגרשון כתוב, נשא את ראש, זה פרשת נשא, נשא את ראש בני גרשון. וקודם לכן כתוב, נשא את ראש בני קהת. כי זה מתחיל מקהת, בסוף במדבר נשא את בני קהת, תחילת נשא, נשא את בני גרשון, במררי, שזו המשפחה השלישית האחרונה, פקוד אותם. לא כתוב נשא את ראשם. המפרשים עומדים על ה... למה נשא את ראשם? יש כמה תירוצים ותשובות על העניין הזה, למה הוא לא אמר לה נשא את ראש בני מררי. בספר נתיבות שלום הוא מביא בשם החתם סופר, חידוש נורא מאוד. הוא אומר, מי זה בני מררי שלא זה? הוא אומר, בני מררי זה הדורות שסובלים את המרירות הכי גדולה. ומי זה הדורות שסובלים את המרירות הכי גדולה? הוא אומר, דורו של שמד והדור האחרון. הם נקראים בני מררי. אז למה לא נשא את ראש, זה למה שנפסיד את זה? כי הנשא את ראש, זה הכוונה להמשיך מוחין גדולים. זה הפירוש. אז למה של בני מררי לזה? למה יגרה חלקנו? אז אומר הנתיבות שלו בשם החתם סופר, אומר הדורות האלה לא צריכים שמשה רבנו יקיים בנשיאת ראש. אלא האיסורים שהם עוברים, המהירות שהם עוברים בעולם הזה, אינם צריכים לזכות אבות, ואינם צריכים שמשה רבנו יפעל בשבילהם את זה, אלא עצם העובדה שמחזיקים מעמד במהירות של הדורות האלה, זה כבר פועל את כל הפעולות, ויותר. הוא אומר, ויש שם לשון פילית, הוא אומר, הם לא צריכים את זכות אבות, כי הם גדולים מאבותם. ככה הנתיבות שלו מביא את זה בשם
החתם סופר. וכל זה למה? כי זה מה שאמרנו קודם, מה שרבנו ארי אמר למערכו, בזה אתה טועה שאינך יודע שערך העבודה למעלה לא לפי מעשיו של האדם, אלא לפי הקשיים שהוא מתמודד איתם. וזה הייתה הטעות. זה גם רבי נתן כותב פה על הפרשה שלנו, שזה הייתה הטעות של המרגלים. הם הבינו שבארץ ישראל הולך להיות הרבה יותר גשמיות, הרבה יותר ארציות, נתחיל לעבוד את האדמה, נתחיל לרדת לזה, לבירורים הרבה יותר גשמיים מהמדרגה הרוחנית שאנחנו היינו במדבר. אז אמרו, איך נעבור כאלה ירידות רוחניות? נהיה כאלה קטנים, נרד לכאלה דברים? והם לא ידעו, אבל אתה אומר, כמה גדול ההתחזקות של האדם במקום של ההסתרה. ואם צריך לרדת לגשמיות, אז יודעים. אדרבה, תחבר, לא מעצמנו, אנחנו לא בוחרים לרדת לגשמיות. אנחנו בוחרים ללכת לרוחניות. אבל רואים, הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות שזה לא יהיה. ואז, אם אדם יודע את ערך העבודה בגשמיות, בהסתרה, אז זה נותן לו חשיבות ושמחה כל כך גדולה, שהוא עובד את העבודות הכי גדולות, את הקדוש ברוך הוא. זה לא כבר ברור. אשרנו, מה דורכנו, אשרנו, מה דורכנו, ודחנו להתקרב לרבנו, אומן אומן ראש השנה, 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 אומן אומן ראש השנה. אשרינו מה טוב חלקנו, זכינו להתקרב לרבנו. אשרינו מה טוב חלקנו, שזכינו להתקרב לרבנו. אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.